בשנה מסוימת נתונים לנו הנתונים הבאים: צריכה פרטית במיליוני ש"ח, צריכה פרטית 800 מיליון, השקעה גולמית IG 250 מיליון, שכר ומשכורות לעובדי מדינה 190, מס הכנסה על פרטים 400 מיליון, מיסי חברות 80 מיליון, קניות ממשלתיות מפירמות 110 מיליון, רווחים שלא חולקו SB 75 מיליון, תשלומי העברה ממשלתיים טרנספר 125 מיליון, יבוא 340, אימפורט וייצוא 420. צריך לחשב, אז בשלב הראשון נחשב 1. G, את ההוצאה הממשלתית, 2. את התוצר הגולמי, ו3. נחשב את התוצר הנקי. כדי לחשב את G, אנחנו יודעים שההגדרה של הוצאות ממשלתיות זה סך הכל משכורות ששולמו לעובדי מדינה, פלוס קניות מפירמות שביצעה הממשלה. אז G שווה ל-190 מיליון ועוד 110 מיליון, בסך הכל יוצא 300 מיליון. כלומר, הממשלה הוציאה הוצאות של 300 מיליון ש"ח בשנה המסוימת הזו. שוב, ההגדרה של הוצאה ממשלתית זה משכורות פלוס קניות מפירמות. עכשיו אנחנו יכולים גם לחשב את התוצר הגולמי של המשק אחרי שחישבנו את ההוצאות הממשלתיות. איך נחשב את התוצר הגולמי? אנחנו יודעים שיש לנו את כל הנתונים שמרכיבים את שימושי התוצר. נערוך דוח מקורות ושימושים. נערוך דוח מקורות ושימושים. מצד אחד יש לנו מקורות, מצד שני יש לנו שימושים. מצאנו ש-G, שההוצאה הממשלתית היא 300, נתון לנו ש-C, שהצריכה הפרטית היא 800, זה הנתון הראשון. נתון לנו שסך הכל ההשקעה הגולמית היא 250, אז IG 250. נתון לנו שהאקספורט, שהייצוא למשק, הוא 420, אז זה מרכיב את סך הכל השימושים, ונתון לנו שהיבוא, שזה חלק מהמקורות, זה יוצא 340. אז למעשה אם נחבר את כל השימושים ונפחית את היבוא, נקבל את התוצר הגולמי. למה תוצר גולמי? כי ההשקעה פה היא גולמית. אז יוצא בסך הכל שהשימושים הם בערך כספי של 1,770, המקורות צריכים להיות 1,770 והיבוא 340, אז 1,770 פחות 340 יוצא שהתוצר הגולמי במשק הוא 1,430. זה תוצר גולמי. מדוע זה תוצר גולמי? כי ההשקעה פה היא גולמית, לכן התוצר יהיה גולמי. אז אם אנחנו רוצים למצוא עכשיו את ההשקעה הנקייה במשק, אז ההשקעה הנקייה במשק זה למעשה תוצר, התוצר הגולמי פחות הפחת. אז אם נוסיף פה את הנתון של הפחת, פחת זה 100, נוכל למצוא גם את ההשקעה הנקייה במשק. אז ההשקעה הנקייה במשק היא תוצר גולמי, GNP פחות D שווה ל-NNP, שזה תוצר לאומי נקי. אז התוצר הנקי במשק יוצא 1,430 פחות 100 שווה 1,330, וזה התוצר הנקי במשק. אז אם יש לנו את התוצר הנקי במשק, אנחנו גם יכולים למצוא, זה תוצר נקי, אנחנו יכולים גם למצוא את ההשקעה הנקייה. מה זה השקעה נקייה? השקעה נקייה זה IG פחות D, יוצא 250 פחות 100 שווה ל-150. אז יש לנו השקעה נקייה ויש לנו תוצר נקי. עכשיו אנחנו גם יודעים
שהתוצר הנקי במשק שווה להכנסה הלאומית. אז ההכנסה הלאומית במשק היא 1,330. אז אנחנו מפה למדנו שסך הכל ההכנסה הלאומית של המשק היא 1,330.